אתמול שוחחתי עם מנכ״ל חברת מודרנה, סטפן בנסל. חברת מודרנה עברה את הניסוי על החיסון בהצלחה, אפילו עוד יותר גבוה, 94.5% הצלחה. אנחנו חתמנו איתם על הסכם, על הספקה בהיקף מסוים. אנחנו מנהלים איתם מסע ומתן על היקף נוסף, ואני מקווה שבעקבות השיחה נוכל להשלים את המסע ומתן הזה במהרה. אני חייב להגיד לכם שהוא היה מאוד ידידותי. המדיניות שלי היא להביא כמה שיותר חיסונים, כמה שיותר מקורות, כמה שיותר אזרחים, וכמה שפחות זמן.